אנשי נתניהו הם המחוללים, ובין אם קיבל כסף לכיס שלו או לא, הוא שם את האנשים שלו בעסקאות השחיתות של הנשק החמורות במדינת ישראל. יחד עם השחיתות של המתנות, יחד עם השחיתות של התקשורת, האיש הזה צריך להגיד, אני, אז מה? אבל יש פה אווירה, יש פה עניינים ציבוריים. תן לו להשיב. תן לו להשיב. צריך להכריז נבצרות וללכת הביתה. בעקבות הגילויים האחרונים, מסוף שבוע האחרון, אנחנו אומרים ליועץ המשפטי לממשלה, תפתח בחקירה על פרשה חדשה, מכיוון שנתניהו, הגילויים על 300 שיחות שהוא ניהל עם הבעלים והאורחים של ישראל היום. הליכוד ונתניהו, בנימין נתניהו, נתן במערכת הבחירות האחרונות למבקר המדינה תצהיר כוזב שאין לו קשר עם ישראל היום, ואנחנו מבקשים מהיועץ המשפטי לממשלה, על פי הודעתו של נתניהו מסוף השבוע הזה, לפתוח בחקירה, כי לזה קוראים מילה אחת, הונאה. מול מסע ההסתה של נתניהו צריך להצביע ברגליים ולצאת לרחובות, כי בנימין נתניהו, אם הוא לא יכריז על נבצרות ויתפטר, הוא ימשיך בהסתה שלו, וייקח לנו שנים כדי לתקן את הקרע שהוא יוצר בחברה הישראלית. ותתעורר, כי אתה לא מגן השחיתות. חבר הכנסת אראל מרגלית, תודה רבה. אנחנו סיימנו כאן. תודה שהייתם איתנו. פגוש את העיתונות גם בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. שיהיה לכם שבוע מצוין. עכשיו עוד שומעים אותנו, יש לנו עוד 20 שניות. מזל טוב על זה שחיתנת את זה.